אין כל ספק שהפעולות שבוצעו על ידי אנשי אצ"ל ולח"י בסופו של דבר הצטרפו אל המאגר הגדול של, או אל המשקל הגדול של פעולות הציונות נגד הבריטים. אבל אם הייתי רוצה לחדד זאת, הייתי אומר ככה. הפעולות הספורדיות של אצ"ל ולח"י, כפי שהן, לא היו מביאות לעצמאות ישראל. בעוד שהפעולות של ארגון ההגנה, כפי שהיו, בכל התחומים שהזכרתי, היו מביאים לעצמאות ישראל. לכן אני אינני פוסל את משקל הפעולות שלהם, אינני ממעיט במשקל הפעולות שלהם. אני גם יודע שביניהם היו גילויי גבורה מופלאים, שאפיינו את הדור, אבל גם רטרואקטיבית, ללא שנאה, ללא איבה, כשאני חושב על כך, כמעט באורח פילוסופי היום, אין לי ספק שהיה בזה זרע פורענות. תולדה של קונצפציה אנטי-דמוקרטית אז, ונטיות ספרטיסטיות של ימינו. הרי שום עניין לדמוקרטיה או לאי-דמוקרטיה, כפי שידוע לך, מיד אחר קום המדינה, אנחנו הכרזנו שאנחנו נפסיק לקיים מחתרת ונלך לבחירות, והלכנו לבחירות, וקיימנו מפלגה דמוקרטית, ושירתנו באופוזיציה 26 שנה, עד אשר העם נתן לנו את האימון, והכל בפתק הבוחר. הנה, הוכחנו שאנחנו מאמינים בכל ליבנו בדמוקרטיה. אבל בימים ההם, שנות המלחמה העולמית והמרד, הייתה פה שאלה של דמוקרטיה, הייתה שאלה של חיים ומוות, הייתה שאלה של קיום או אי קיום לעמנו, של חירות או שיבוד, והחירות הייתה קשורה בקיום, השיבוד והשמדה.